אבל קודם בואו ננסה להבין את המצב הפוליטי לאשורו, ונמצאת איתנו הגברת הראשונה של העיתונות הישראלית, מגישת שבע בכאן 11, איילה חסון. בוקר טוב, איילה. היי, גדי, בוקר טוב, וואו, איזה מילים כואבות. תאמין לי, בהחלט בוקר של הרבה כאב. אני חושבת ש... תראה. קודם כל, בשורה התחתונה, הרפורמה לא עברה והעסק כשל. אז כל מה שאמרת, נכון. השאלה היא לא מה היה, כמו שאמרת, אלא מה יהיה. אלא מה יהיה. כן. קודם כל, יש גורמים שקיבלו את היד המושטת והלכו לדיאלוג. בוא נגיד את הדבר הפשוט הזה. ויש גורמים שהמסכה נקראה מעל פניהם, לא מעניין אותם, לא חקיקה ולא שמקיקה ולא שום דבר ולא דיקטטורה, הכל הייתה פסדה. הם רוצים להמשיך, כמו שאמרת וציטטת את המשפט המדהים של צ'רצ'יל, הם רוצים לפרק פה את העסק, וזו הכוונה האמיתית וזה הרעיון האמיתי של האירוע הזה. אבל בחיים, מה שנקרא, אפשר לעשות הפקת לקחים לאחור, גדי, ויש הפקת לקחים גדולה מאוד שצריכה לעשות. האם אלה החוקים שהיו צריכים להתחיל איתם? האם אפשר ללכת למהלך כזה במסיבת עיתונאים של יריב לוין ולהסתפק בזה? האם בכלל צריך להכריז דברים ולא לפעול בצורה עניינית ולפעול בשקט ולשנות פה ולשנות שם? דברים כאלה, דברים כאלה, צריך לפעול בתבונה. האם שאתה הולך למהלך כזה גרנדיוזי של שינוי, אתה מסתפק במסיבת עיתונאים, או שאתה מכין את הדברים מראש כמו שצריך, אתה יוצא לקרב, אתה בודק את הימחים. יש איזה רמטכ"ל לשעבר שמתראיין כל היום וכל הלילה, קוראים לו דני חלוץ, באמת אני מכבדת את, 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 את האדם שהיה רמטכ"ל. אני רק נזכרת איך הוא יצא למלחמה. אני רק נזכרת מה היה חשוב לו, לבדוק את המניות שלו, ולא לבדוק את הימחים. אז כל מטיפי המוסר האלה שמטיפים עכשיו, השאלה מה עושים, גדי, זה לא מה היה. אבל קודם כל, איילה, האם הממשלה הזאת תחזיק? בבקשה. עוד משהו קטן שזה נוגע בדיוק ללב של השאלה שלך. האם הממשלה הזאת תחזיק? היו בחירות. הבחירות היו בתום תקופה קשה שאנשים חשו, שעשו להם תרגיל מלוכלך, עם ראש ממשלה של 6 מנדטים וציבורים שהם לא בדיוק ציוניים וכולי. אנשים חשו ורצו להצביע. רצו להצביע והצביעו למפלגות הימין בענק. מה עשו ראשי מפלגות הימין עם הניצחון הזה? מה עשו? התנהגו כאילו הם כל הזמן בקמפיין. למעט אולי אריה דרי, איזה מבוגר אחראי, שכל המפלגה שלו גם שרה למרותו. אתה רואה את בן גביר, אתה רואה את סמוטריץ', אתה רואה את החברים בליכוד, כל אחד חושב עכשיו שהוא בא והוא הופך פה סדרי עולם. אלו, עברתם שנתיים של למידה, של הפקת לקחים, תבואו קטנים, תצאו גדולים. לא להפך, אל תבואו גדולים ותצאו קטנים. כל היום הצרות, כל אחד רוצה להראות לקהל שלו, כל אחד עושה קמפיין, כל אחד רץ לטלוויזיה כל רגע, כל אחד, מה זה? מה זה? מה היה פה בכלל? דבר לא נורמלי. ואתה יודע מה? אם הם לא יחזיקו מעמד, שלא יחזיקו מעמד. מי שלא יחזיק פה מעמד לא יחזור, לא יראה את השלטון עוד הרבה שנים. חלק מהמהלך של האירוע הזה. תראה, בליכוד יש אנשים שלא אכפת להם שהמפלגה לא תהיה בראש השלטון. הם מבחינתם העיקר הם יהיו בקואליציה כלשהי. יש המון אג'נדות פרטיות לכל מיני אנשים שם. את מדברת על החוליות החלשות? החוליות החלשות שהתנדנדו בקשר לרפורמה? תראה, כל אחד יש לו עולם ומלואו. אחד חבר של שר, אחד פוחד מהמצב המשפטי שלו, אחד נבעל מהמיליה שלו, אחד רוצה לרשת כבר, אחד כבר רוצה שנתניהו ילך. זה לא כמו ביש עתיד, שם זה לעולם ועד. אז יש את כל הדברים האלה. זה מורכב, גדי, זה מורכב. זה שיטת הבחירות בישראל מאפשרת להמון עניינים אישיים ופרסונליים לטרטר מדינה שלמה.
איומה, אנחנו צריכים, אנחנו צריכים שיטה אזורית. זה ברור, והכנסת שלנו קטנה מדי, וכל השיטה הזאת, בניגוד למה שאומרים, את יודעת, חסידי מתנגדי הרפורמה, אומרים בישראל יש בעיה שאין מספיק בלמים, כי יש רשות אחת שאין גבול לכוחה. איזה מצחיקים אתם, הממשלה אצלנו היא תלויה בכל חבר כנסת לחוד. בן דרור ימיני בעידן אחר קרא לזה מאוטוקרטיה. יש לנו ממשלה שתלויה בכנסת, וכל גחמה של עידית סילמן יכולה לשנות את כל המצב. לא יאמן, פשוט לא יאמן. שאלתי האחרונה, סליחה, כן. בבקשה. לא, אני חושבת, אני גם מצד אחד אני, תראה, אתמול זה הגיע לפיצוץ כזה שאי אפשר, לא, אי אפשר היה לא להשעות או לעצור בינתיים. אי אפשר. אי אפשר שכל המדינה תהיה בהשבתה, לא משנה מי צודק או לא צודק. בשורה התחתונה נהייתה פה סיטואציה בלתי אפשרית. לכן אני בכאב מטורף כבר שנסעתי הביתה, וראיתי את ה... והבנתי את הכדור בוץ, לאן הוא מתגלגל, אמרתי חייבים לעצור. לא בגלל שאני מאמינה שהעצירה, אלא בגלל שזאת, שכמו שאתה אומר, אתה רואה דימום. עכשיו זה לא משנה מי ירה את הכדור, אתה רואה דימום, חייב לעצור את הדימום. חייב לעצור, אבל אני גם אומרת, גדי, כן. שאם הדיאלוג הזה יהיה בעצם, אני רואה שגנץ מינה את גדעון סער להיות בצוות שלו. לדיאלוג עם הנשיא. אפשר למנות ישר את גלי מיארה. תראה, אם הדיאלוג הזה יהיה פסדה, אז אסור לי להמשיך אותו. זה ברור. אסור לי להמשיך אותו. זה ברור שמצד לפיד זה הולך להיות פסדה. כי לפיד כבר התנה את זה בזה שיסכימו על חוקה. זה מצחיק איך, לא יודע, משולי המגרש פה. מה עם חוקה ביש עתיד? מה עם פריימריז ביש עתיד? בוא נקדים חוקה ליש עתיד. מה עם בחירות ביש עתיד? בחייך. מי מטיפים מוסר? אתה יודע מה זה מסבן אותי? בצורה בלתי רגילה. אני כבר אמרתי את זה במקום אחר. הטלפון שלי... הטלפון הנייד שלי, הוא כבר יודע, הספלר שלו משלים את המשפט למילים של לפיד, אין שום משמעות. זה פשוט, מה שנחשף עכשיו זה שהאופוזיציה אין לה פשוט, היא לא באמת חלק במשחק. יהיה לה חלק במשחק רק אם מישהו יתרומם לגודל השעה ויצטרף לגוש שרוצה לעשות רפורמה. אחרת הם פשוט חוסים תחת מטרייתה של אסתר חיות ותלויים במה היא תסכים לו או לא תסכים לו. וגם התקשורת, באמת, גם מילה באמת על התקשורת. בלי לעשות מזה ציוצים, בבקשה. זה רק פה בינינו. כן, לא שומעים. נקווה שכן שומעים. הסיקור הזה של ההפגנות מהבוקר עד הערב, זה דבר שהוא בלתי נתפס. כאילו, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אנשים גם... כמעט אין איתו. חלילה, אני לא... זה לא נגד ההפגנה, זה נגד ה... הפימפום הבלתי רגיל של זה. יש פרנסה, יש עבודה, יש דברים אחרים גם לאנשים בחיים. לא רק זה, ההעצמה של כל האירוע הזה היא גם חלק מהתוצאה של מה של היום הזה. אבל תשמע, צריכה להיות פה הפקת לקחים גרנדיוזית, גדי, גרנדיוזית. כן, אנחנו מן הסתם נעסוק בזה די הרבה בימים הקרובים. הקהל הזה, הגדול הזה, כמו שאומרים, עולה על כל מנהיגיו. זה מה שאני רוצה להגיד לך בבוקר הזה. לגמרי. זו התובנה הכי גדולה שלי. אני מזמינה אותך לצפות ב-7:11. את זה אנחנו נכניס, נצטט בטוויטר. איילה חסון, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, גדי.